מה קורה חברים? אז חברת טרונסמארט שלחה לי את הבנג SE, רמקול אלחוטי שמגיע עם זוג דרייברים המציעים הספק כולל של 40 וואט. הרמקול הזה הוא גם בעל תקן IPX6, מה שאומר שהוא עמיד בפני גשם ורסס מים. יש לו סוללה מרשימה בקיבולת של 8000 מילי אמפר, כן, שמעתם נכון? שלפי טרונסמארט אמורה לספק עד 24 שעות ניגון בעוצמה של 50%, והוא מציע שלושה מצבי תאורה שונים שהופכים את חוויית ההזנה להרבה יותר מענה. אז בואו נעבור לזווית האנבוקסינג שלנו, נפתח את האריזה, נראה מה קיבלנו בפנים, נתרשם מאיכות הסאונד. כבר מעכשיו אני מרגיש שמדובר כאן ברמקול כבד חברים. דרך אגב, בימים הטובים שלו הוא עלה בערך 190 שקלים כשהוא היה במבצע, היום הוא עולה 260 בחנות הרשמית של טרונסמארט באלי אקספרס, כולל משלוח לישראל. אז יאללה, בואו נפתח את האריזה. יאללה חברים, בואו נפתח את הקופסה הענקית הזאת ונראה איך הרמקול נראה, נתרשם מהסאונד שלו. אנה, שיט, זה כבד. מה זה? מה שלחו לי פה? בידורית? והנה האריזה שלנו. וואו, תראו, אריזה ממש מעודרת, נראה טוב. יש גם ידית כזאת לנסיעה, יואו, מגניב. איזה יופי. טוב, בוא נראה מה יש לנו לקופסה. קודם כל, ככה הרמקול נראה, מגניב לגמרי. טרונסמארט, בנג SE, פורטבל פארטי ספיקר. אוקיי, רמקול נייד למסיבות. סופר פורטבל, כמו שאתם רואים יש כאן ידית בחלק העליון שלו. IPX6 ווטרפרוף, כמו שציינתי גם בהתחלה, הוא עמיד לגשם ולרסיסי מים. ו24 שעות של פליי טיים. 24 שעות ניגון חברים, אבל כמובן שזה תלוי בתאורה, זה תלוי בעוצמה של הסאונד, תלוי בכל הדברים האלה, אז אל תצפו לקבל כאן 24 שעות באמת, אבל בסדר. מה יש לנו בצד? Flash to the beat. כמו שאתם רואים יש לנו כאן תאורת RGB מטורפת. לכל רמקול יש תאורה מסביבו שזה מגניב, וגם בצד על הסאב. ובואו נראה מה יש לנו בחלק האחורי של האריזה. אז כאן מופיעים לנו כל הפיצ'רים של הרמקול הזה. Punchy Bass with Sound Pulse Audio, Beat Drive and Light Show, IPX6 Waterproof, Stereo Pairing, Faster Wireless Streaming. אוקיי, אז יש לנו כאן תמיכה בבלוטוף 5.2 לפי דעתי. בוא נבדוק את זה רגע. בלוטוף 5.3, יותר טוב. תקן עדכני. ומה עוד יש לנו כאן? אוקיי, מה יש לנו בתוך האריזה? User Manual, הוראות הפעלה, Type-C Charging Cable, יפה. כבל USB-C לטעינה, יש לנו כאן רצועה, warranty card, ואוקיי, כבל אוקס. אוקיי, טוב, אתם יודעים מה? קום לקשקש יותר מדי, בואו נפתח את האריזה. בואו נוציא אותו. יפה, הם שמו ספוגים בצדדים שהגנו עליו, מכל מיני נפילות וחבטות שהוא עובר בדרך עד שהוא מגיע אלינו. איזה רמקול, תקשיבו, קודם כל הוא כבד, הדבר הזה כבד, כמה הוא שוקל? בואו נראה, קצת יותר משתי קילו, 2.16 חברים, זה פסיכי, אבל אפשר להתמודד עם זה, כן אפשר, אפשר לטייל איתו וכאלה, אבל עדיין, לא, פשוט אני מציין את זה כי הם אומרים פורטבל, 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 אוקיי, זה אמור להיות רמקול נייד, בסדר? אבל הוא לא, הוא כבד. אני מניח שהוא כבד כי יש לו בפנים שם דרייברים איכותיים וככה רכיבים איכותיים. טוב, אז כאן יש לנו את כל האקססוריס, כבל אוקס. מה עוד יש לנו? בואו נראה. הנה הרצועה. הרצועה הזאת נתפסת על הרמקול ובאמצעותה בעצם ניתן לקחת אותו לכל מיני מקומות בצורה נוחה יותר. יפה. רצועה לא הכי איכותית שראיתי, אבל עדיין רצועה. בואו נראה מה עוד קיבלנו. אני רואה כאן הוראות הפעלה. ויש כאן עוד כבל שמסתתר לו, אני מניח שזה הכבל USB-C. זה כבל USB-A ל-USB-C, ומדובר כאן בכבל שהוא סביר. לא הכי איכותי שהיה לי, אבל כבל טעינה USB-C ל-USB-A, שבאמצעותו אפשר להטעין את הרמקול המפלצתי הזה. יפה חברים, אז בואו נחזיר הכל לקופסה, נפעיל את הרמקול הזה. לא, לפני שנפעיל אותו בואו נראה איזה חיבורים יש לו, סבבה? בואו נראה. איזה חיבורים יש לו, עם אילו כפתורים הוא מגיע. אוקיי, אז זה הרמקול שלנו ככה ממבט ראשוני וממגע ראשוני, הוא נראה ומרגיש מאוד איכותי חברים, מדובר כאן ברמקול מרשים ואיכותי מאוד.
טוב, אז בחלק העליון יש לנו את הלוגו של טרונסמארט, נראה מרשים. יש לנו שתי לולאות שאליהם מחברים את הרצועה, ובחלק העליון יש לנו את כל הכפתורים. בואו נראה אם יש לנו כאן עוד איזה שהם חיבורים. כאן ניתן לראות את שני הדרייברים בחזית, וגם כאן יש לנו את הלוגו של טרונסמארט. ובחלק האחורי שלו, בואו נפתח את מכסה הגומי הזה. טוב, אז בואו נראה איזה חיבורים יש לנו מאחורה ואיזה כפתורים. אז נתחיל מצד שמאל. בצד שמאל יש לנו כפתור שמתחבא בתוך חריר קטן כזה, כפתור של ריסט, שלוחצים עליו רק כשהרמקול מתחיל לעשות בעיות, ואז אתם בעצם מאפסים אותו. יש לנו חיבור USB-A, חיבור USB-C, input, חיבור AUX וקורא כרטיסי זיכרון. עכשיו, חיבור ה-USB-C משמש לטעינה, וחיבור ה-USB-A משמש לטעינת מכשירים אחרים. אתם יכולים עם הרמקול הזה לטעון מכשירים אחרים. אתם יכולים לטעון את הסמארטפון, את הטאבלט שלכם, וזה אחלה פיצ'ר אם אתם נמצאים ככה בשטח או בחוץ ונתקעתם בלי סוללה. אז אתם יכולים עם הרמקול הזה לטעון את הסמארטפון או את הטאבלט. טוב, אז בואו נעבור לחלק העליון של הרמקול ונראה אילו כפתורים הוא מציע לנו. נתחיל מצד שמאל. בצד שמאל יש לנו כפתור כיבוי והפעלה, לידו יש לנו כפתור עם האותיות SP, כלומר sound pulse, שבאמצעותם בעצם ניתן לחזק את הבאס. לידו יש כפתורי ווליום להגביר או להנמיך, יש כפתור לניגון או השעיה של המוזיקה, וגם באמצעות הכפתור הזה ניתן לענות לשיחות. רמקול הזה משמש גם כדיבורית. לידם יש כפתור שמאפשר לצמד רמקול זהה נוסף, וככה בעצם אתם תוכלו לשמוע את המוזיקה באופן סטריאופוני. ולידו יש את כפתור התאורה שאיתו אפשר לעבור בין מצבי התאורה השונים שהרמקול הזה מציע, וכפי שציינתי כבר קודם לכן, הוא מגיע עם שלושה מצבי תאורה. טוב חברים, סיימנו לקשקש, בואו נפעיל אותו ונתרשם מאיכות הסאונד ומהעוצמה. אגב, בחלק התחתון, כמו שאתם רואים, יש לו שתי רגליות מגומי שבעצם מאפשרות לו לעמוד בצורה הרבה יותר יציבה וטובה בזמן שאתם מנגנים מוזיקה רועשת ומלאה בבאסים. בואו נפעיל אותו. וואו, יפה. הוא פשוט נראה טוב. הוא פשוט נראה טוב, חברים, הוא מדהים. בואו נביא את הטלפון ונקשר ביניהם. טוב, בואו נפעיל את הבלוטוף. אוקיי, מכשירים זמינים. הנה הבן גסי שלנו. נחץ עליו, מבצע התאמה, מבצע שיוך. יש לנו את זה חברים. אוקיי, אז כפי שניתן לראות קודם לכן, הנורית שנמצאת מעל כפתור הכיבוי וההפעלה היבבה בכחול, כי בעצם הרמקול לא היה מקושר לאף מכשיר, ועכשיו אחרי שקישרתי בין הרמקול למכשיר שלי, היא דולקת באופן קבוע, וזה אומר בעצם שיש לנו חיבור ואפשר להתחיל לנגן מוזיקה. כמובן שאני נגן מוזיקה ללא זכויות יוצרים, אז היא תהיה מוזיקה קצת שעממת, אבל אני רוצה להתרשם ככה מהנמוכים, האמצעים, גבוהים אני כמעט בטוח שלא היה לנו כאן גבוהים טובים. האמצעים טובים. האמצעים טובים. בוא נחכה קצת לבאס. בוא נחליף תאורה. חיביתי אותה. תראו, התאורה אשכרה משתנית לפי הקצב של המוזיקה. אוקיי. בוא נגביר. איזו עוצמה! תורף חברים, תורף. תראו את הסאבוופר, איזה יופי. תראו, תורף. לא יודע אם אתם רואים את זה טוב דרך המצלמה, אבל זה מטורף. זה פסיכי חברים. פיצצתי את החדר, באמת. איכות הסאונד מאוד מפתיע, במיוחד בנימוכים, וגם האמצעים טובים, הגבוהים קצת פחות, אבל נדעתי זה מההתחלה. בואו ננגן עוד איזשהו שיר. וואו, וואו, וואו. תראו איזה יופי, התאורה ממש מסונכרנת לפי הקצב של המוזיקה. בוא נפעיל את האקסטרה בס, מה אתם אומרים? יאללה. בוא נראה בלי.
יש הבדל, יש הבדל. ללא ספק מרגישים בהבדל. אז זה בעצם כפתור הסאונד פולס שמחזק את הבאס, ויש הבדל חברים. מרגישים בהבדל. לא, זה מטורף. זה רמקול הכי פסיכי שהיה לי חברים. וואו חברים, התרשמתי באמת לטובה מהרמקול הזה. גם האיכות סאונד טובה, גם העוצמה מטורפת, וגם כששמתי על העוצמה הכי גבוהה, אז קיבלתי סאונד טוב. לא היו כל מיני רעשים או הפרעות, באמת שמדובר כאן ברמקול איכותי חברים. עוד דבר שאני רוצה לבדוק, בואו נתקשר למשל לאשתי, ואני רוצה להתרשם מאיכות השיחה. אני רוצה לראות איך זה להשתמש בו כדיבורית. את שומעת אותי טוב? האמת שלא ראית. מה, לא ממש טוב? רחוק כזה? מה? מאוד מרוחק, זה אפילו לא נשמע רמקול, רמקול גרוע מאוד. אז בקיצור, כדיבורית זה לא שווה יותר מדי, אה? רגע, אני אקרב את הפה. עכשיו שומעים אותי יותר טוב? כן, פחות קייטי רחוק. אבל... טוב. אוקיי. בסדר, סבבה. תודה. אז כמו שאתם רואים, אפשר לענות לשיחות או לנתק שיחות באמצעות כפתור הפליי. וכפי שכבר הבנתם מאשתי, הרמקול הזה לא להיט כשמשתמשים בו כדיבורית, אבל מבחינת סאונד, איכות הסאונד, עוצמה, הנראות שלו, העיצוב, חברים, דובר כאן באחלה רמקול, ובאמת שהתרשמתי לטובה. טוב חברים, בכוונה עברתי לזווית הזאת, אני רוצה שתראו את החיוך על הפנים שלי כשהרמקול הזה מנגן מוזיקה, זה פשוט מטורף. בואו ננגן איזשהו שיר. זה למשל. וואו, וואו. איזה עוצמה! זהו, זה עכשיו על פול ווליום. והסאונד נשמע טוב. תראו את הסאבוופר. תראו, זה מטורף. הנמוכים טובים, האמצעים טובים, הגבוהים קצת פחות, אבל ציפיתי לזה. מדהים, רמקול מדהים. טוב. הרמקול מדהים חברים, התאהבתי ברמקול הזה, באמת שהתאהבתי בו. אז מחכה לכם קישור בתיאור של הסרטון, כרגע המחיר שלו עומד על 260 שח, משהו כזה, כולל משלוח לישראל. אבל אני הייתי ממליץ לחכות עוד קצת, כי כשהוא נמצא במבצע, המחיר שלו ממש טוב, יכול להגיע ל-210-220 שקלים, ואולי אפילו פחות, לכו תדעו, אז תעקבו אחרי הקישור שאני מוסיף בתיאור של הסרטון. וזהו, אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה, מהסקירה, מהאנבוקסינג, מחוויית הסאונד של הדבר הזה. אני מקווה מאוד שתשאירו לייק ותירשמו לערוץ. יאללה, אוהב אתכם. ביי ביי.